ללא גבולות, ללבושה. ירון לונדון חקר במשך שנה את מחוזות המין בישראל. הציץ, פגש וחדר אל הראש הישראלי. שמע וידויים חושפניים, העז לגעת בכל, וחזר עם סדרת ענק חסרת תקדים. הפואטיקה של ההמונים, ראשון הבא ב-11, שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. ראשון הבא, כשאתה לא יכול לשלוט בעצמך ורק דבר אחד מעניין אותך ואתה מוכרח להשיג אותו עכשיו, אתה חייב ספין סיטי. Yes, yes, yes. I want you, James. I'm strangely drawn to you. You are a very sexy man. I'm already taken. סטיבן ספילברג מציג ספין סיטי. ראשון הבא, שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. שידורי קשת גאים להציג קריוקי. Invented by me. הוא בורא סיפור קולנועי. What's happening here? הוא מגלה שהמציאות גנבה לו את העלילה. האם הוא יצליח לשנות את הסוף? קריוקי, ראשון הבא, שידורי קשת, טלוויזיה מספר 1. שבוע באולפן שישי, 8 שעות של חופש. רוצח מסוכן יוצא מהחומות לראשונה אחרי 18 שנים. לראות ירק, לראות אנשים, לראות מכוניות, תנועה. האם אפשר לחזור בתשובה? אולפן שישי, יום שישי ב-8. אני בא מחצות ב-5 דקות. אתם רוצים לדעת לאן אני הולך? אני הולך ביום שישי ב-5 ב-5 דקות. לא תגידו לי ברוך הבא. כרטיס לקיץ, בקרוב, ווס קידו עזר מיידל. החזיך החוסן, ווס מיינסטו, אסטוט מרווי דריך. יסוי אסטוט סוכונן סו שידורי קשת. צידיים הבכדיך. אוי ווי, אוי ווי, שום. בקרוב היא מגיעה, קרוליין, בקרוב שידורי קשת טלוויזיה נומר איינס. גיי אאוט. חבין אאוט. אתם צופים בשידורי קשת.